שחיים באמונה, רבותיי, חיים טוב. מי שחי באמונה, ואמונה כל זאת וקיים עלינו. אם אנחנו נלך לפי השכל שלנו, אנחנו נאבד הכל. השכל שלנו, רבותיי, הוא מוגבל. לפעמים אתה כבר מפנטז מעצמך דברים, ואתה מגיע לכל מיני מקומות שלא היית רוצה להגיע אליהם בכלל. השכל שלנו מעוות את המציאות. השכל שלנו הולך על פי עניין של נגיעות, עניין של... כן? מה? אני עשיתי את הכי טוב. אתם יודעים, מספרים. שפעם שני חברים ישבו לאכול, הגיעו שלהם מנה לאכול ביחד. אז אחד מהר חטף, כמו איזה, אני לא יודע מה, בלי דרך אחרת, חטף ושם לעצמו ככה, אתם יודעים? ואוהבי הגדולה בחרו. שיר לחבר שלו שיריים של הרבה. אז משאיר לחבר שלו, הוא בא לשים לעצמו בצלחת, אתה רואה, אפשר לספור את הגרגרים של האורז ואת החתיכת בשר הקטנה, והוא שם לו. לא, למה אתה עושה ככה? זה יפה ככה להתנהג, אתה לוקח את הכל? מה זה? זה לא יפה מה שאתה עושה. לא, למה זה לא יפה? אתה לוקח לעצמך את הכי... אמר לו, מה אתה היית עושה במקומי? אמר לו, אני הייתי נותן לך הרבה והייתי לוקח קצת. אמר לו, זה מה שעשיתי. מה אתה רוצה? עשיתי מה שעשית. לקחתי הרבה ושאלתי לך קצת. כי אני יודע שאם הייתי לך את זה, אתה עושה את זה ככה, לא? אז עשיתי את זה מההתחלה, הכל בסדר. אה? חכמולוג. יש חוכמות. עד עם החוכמה שלו, אה? בסדר. הוא מכוון את הכל, הוא מסובב את הכל, הוא מסובב את משה רבנו, הוא מסובב את העולם בשביל להגיע לאן שהוא רוצה. הוא רוצה להגיע לתאווה שלו. אז הוא מסובב את העולם, הוא מסובב את הגלובוס עם היד שלו. צריכים לדעת, רבותיי, יסוד. מי שהולך עם דעת של תורה, רבותיי, זה שכל טוב לכל עושיהם, צדקתו עומדת לעד. מי שמחפש חוכמות של העולם הזה, רבותיי, תסתכלו על כל החכמים האלה למיניהם, תסתכלו איך הם חיים. תסתכלו עליהם, תעקבו קצת איך הם חיים. תראו מה זה חוכמה בלי יראת שמיים. תסתכלו על זה. חוכמה בלי יראת שמיים, רבותיי, רמב״ם כותב, חיי בעלי החוכמה ומבקשיה בלא תלמוד תורה כמיתה חשובים, כמו מוות.